wake up. Today's gonna be a good day. בוא נעשה כאן טרנזישן של תחפושת לפני ו... אחרי. אני מוכנה. A few moments later. שכחתי לצייר את האף. מציירת אותו ברכבת. One hour later. תראו את השלט! אמא! הנה אני! יאללה, מתחילים. הגעתי! יאללה, בלגן, חברים. אז עכשיו אפשר להגיד בוקר של פסטיבל, for you fest. אני סופר מתרגשת, אתם לא מבינים כמה. אפשר לראות את החיוך על הפנים. אז אני קמתי ב-6:30 בבוקר כדי ליצור את הלוק הזה. מרנין חושים. עוד מעט 9:30 בבוקר. האמת שהקדמתי ממש. אני רגילה להקדים במיליון שנה, אבל מה זה משנה? עדיף להקדים מאשר לאחר. יואו, כמה שלטים. הגעתי למתחם. אופה. אני לא אשקר לכם, ראיתי את זה כבר אתמול. פשוט היה לנו חזרות לפני שהכל מתחיל. Oh my god! יו! עד שלא שמעתי אותך, לא הבנתי מי זאת. באמת? אנשים לא מזהים אותי ככה. אתמול בחזרות, חלק מזה לא היה מוכן, ועכשיו כבר המון מוכן. אני בעצמי מופתעת ממה שאני רואה. אני אעשה לכם סיור בכל המקום. אז כאן יש לנו כל מיני דוכנים. Oh my god! סקווישמלוז! וכל מיני, נראה לי, צעצועים. כמה פופים יש כאן? מגניב! כאן יש לנו במה של טיק טוק. יש לנו כאן את השלט הענק. כל המתחם הזה זה המתחם של הגיימינג. כאן זאת במת הגיימינג. וכאן גם אפשר להצטלם. הם הולכים לשחק על הבמה. אופה שלום! בואי נשיקה, מואה. אין, איך אפשר לנשק? אני רגע... שהיא לא תתלכלך. עוד לא התאפרת. אין, תראי, אני כלום. יפה לה. ויש לנו את השטיח הסגול, באתי לומר אדום. מקום שאפשר להצטלם עליו. גם אפשר להצטלם על הרקע הזה. מגן דוד אדום, מדה. זה באמת חשוב. כאן אפשר לשבת, ותשימו לב, הם שמו גם שלט על השולחן עצמו. הולכת על השטיח הסגול, עם הקרוקס. שלום! וגם כאן יש לנו רקע יפה, וגם כאן יש לנו מלא פופקורן. יש כאן כל מיני דוכנים של אוכל. יש לנו כאן את עמדת המרץ' של כל היוטיוברים, טיק טוקרים. ובואו נחפש את שלי. אופה, בוקר טוב, הנה המרץ' שלי! יאה! הנה, גם כאן, לא שמתי לב. יואו, איזה מגניב! וואי, תראו איזה יפה הם קיפלו כאן. יואו, כמה חולצות. וכאן יש לנו בעצם את הבמה שאני הולכת להיות עליה, במת היוטיוב. אנחנו ממשיכים למתחם הסקילרים. תכלס זה המתחם לדעתי הכי מטורף. הפנים שלהם בכל חור. כאן הם הולכים לשחק כדורגל ולהבקיע שערים. ובצד השני, אז יש לנו מגרש כדורסל, ואנשים יוכלו בעצם לקלוע לסל. ולמעלה, מה יש לנו כאן? מקומות ישיבה, רקע שאפשר להצטלם עליו. היי מיכלוש! אי אפשר בכלל לשים לב שזאת אני. לא דומה לי. וכאן יש לנו את המאחורי הקלעים. בואו ניכנס, אופלה. אז כאן בעצם כל היוצרי תוכן הולכים לשבת ולנוח. ויש כאן גם אוכל, ככה נשנושים, ארוחת בוקר, בדיוק בזמן אני רעבה. יש לנו כאן פינת קפה וכל מיני נשנושים, חטיפים. וגם כאן אפשר להצטלם. כמו שאתם רואים, אני התחפשתי לג'ונג. ג'וקר של הסרט מ-2019, שלדעתי זה הג'וקר הכי טוב שאי פעם היה, כאילו, הוא הכי אהוב עליי. שיחק אותו חואקין פיניקס, שאגב, הוא שחקן יהודי אמריקאי. לא היו לי מכנסיים אדומים, אז אלתרתי סתם טייץ שחור. אגב, עשיתי את האיפור גם של הגבות. פשוט הפוני של הפאה הזאת מסתיר הכל. נראה דומה, מה אתם אומרים? קבלו את טינקרבל שלנו! וואו! איזה יפה, מהמם! מתאים לטינקרבל. מתאים לך ג'וקר. האמת שלא זיהיתי אותה, אני נכנסתי והייתי בטוחה שזאת מישהי אחרת, שאני לא מכירה, ואז כזה, רגע, מיכל אמרה לי שהיא מתחפשת לג'וקר. זאת כנראה מיכל. זהו, האמת שרוב האנשים שעברו כאן לא זיהו אותי ולא אמרו לי שלום, ואני כזה שלום. בטח חיפשו אותך גם. כן. כזה, איפה מיכל? מיכל אף פעם לא מאחרת, איפה היא? ממש, הם אומרים כזה, למה היא אומרת לנו שלום? כאילו, מי זאת? מי זאת? אז זאת מיכל. אוקיי. וואו! אומייגאד! למה התחפשת?
לבנות האלה של האוקטובר פסט שמגישות בירה. יואו, זה מהמם. תודה. אגב, התחפושת שלי זה של אורטל, גם הפאה. וגם האיפור. רמי, התחפשת לי יסמין, נכון? וואי, זה מהמם. וואו, האיפור, אימא לבאה, אבל גם שלה. זוהר בטירות. תראי את הריסים, רשמתי באינסטגרם שהריסים כל כך ארוכים בשביל לנפנף את צונאי. יואו, זה משלה. וואי, זה קשה עם הריסים. וואי, איזה יפה, צלחת האיפור. תודה, את היית עושה את זה יותר טוב. אגב, אז אימא שלה תפרה לה אותה. יאו! לא יודעת, אולי רק היא הוסיפה פה כמה דברים נחמדים לתחפושת שכנויה, פשוט עשינו אותה עוד יותר יפה ומיוחדת. יפה! תראו מי יש לנו כאן, מורנוש. ורגע, יש פה מישהו למטה. ביילו! למטה. הוא התחפש לפיקאצ'ו? ואת התחפשת למשהו רנדומלי. למשהו מאולתר מהטוטו של אמא שהיה לי בארון. מהמם. מהאוזניים שגנבתי לה מהמגירה. ואני הולכת להראות לכם את המאחורי הקלעים של כל הפסטיבל יוצרי תוכן. אז זה יהיה כיף ואת איתי על הבמה. כן, אנחנו ביחד באותו מתחם. כל שנה יש יום הולדת, כל שנה יש מסיבה. תראו את התחפושת של מיטל. ראי לי מי הצופים שלך שיזהו מה זה. אבל רשום לי גם על הרגל, אני התחפשתי לטרייסר מאוברוואץ'. וואי, מושקע. רונן, למה התחפשת? אני למיניוני. וואו! סתם לא, זה הוולטר ווייט. גבירותיי ורבותיי, קבלו את יולי מור! יואו, שלא לכלכתי אותך. לא לכלכתי, אוקיי, וואו. סוף סוף אני בבלוג של מיכל! זאת פעם ראשונה שנפגשנו. וואי, כבר רצינו להיפגש. כן, סוף סוף זה קורה, והיא הולכת לעלות איתי על הבמה. למה התחפשת? חד קרן. חד קרן, מאמן. זה היה מה זה מולתר, כי דיברתי עם מיכל אתמול בלילה והייתי כזה להתחפש. כן. לא ידעתי, מיכל ממש נכננה מראש, אני כאילו... האמת שהרבה לא התחפשו, אבל בסדר. לא נורא. חבר'ה, כולם! יאללה, כולם, כולם, בואו! זה לא שם מהפק, בואו יופה! בלוג בתוך בלוג! עולים לבמה עכשיו. אין לנו מיקרופון. אין לנו מיקרופון. יביאו, יביאו. אנחנו הולכות עכשיו מאחורה. יאו, ברד יוטיוב, איזה כיף יהיה! ואז נגיע לבמה. אתם זהים את מיכל בכלל? אני לא זיהיתי אותה. אם היא לא הייתה אומרת לי, היי, אני מיכל, לא הייתי מזהה. אני אוהבת שלא מזהים, זה מגניב. יואו! איזה בלגן, וואו! אומייגאד, יואו! יואו, אף אחד לא מזהה אותי. היי, תודה! תודה! תודה רבה! איזה נסיכה! אבא, לא בטוח שתזהו אותה, היא ממש ממש מבובסת. ביוטיוב 10 שנים, קבלו אותה מיכל עצר! אתם מזהים אותה? שומעים אותי? וואו, איזה יפים אתם! וואי, איזה תחפושות מקוריות! בוא נגיד ביחד, פורים 2022, מוכנים? 3, 4 תחפושות. מה אתה מתחבר לתחפושת כל השניים? מה אתה מתחבר לתחפושת הזאת? גאוני, גאוני. וואו. וואו. שני ג'וקרים יש לנו כאן. וואו, מהמם. תגידו היי. תרשמו לראש. תודה. איזה מדהימים. זמן ארוחת צהריים, יש לנו כאן פלאפל. תראו איזה פינוקים. ימי. איזה מנת פלאפל הכנתי לעצמי. איך אוכלים עם האיפור הזה? אני פוחדת להרוס את החיוך. ממש מאתגר. אנחנו עכשיו בסבב השני להיום, מתרגשות. וואי וואי, כמעט כמו בראשון. אנחנו עכשיו מחכות, עדיין אף אחד לא הגיע, כמו שאתם רואים. היי, הנה תמונה שלי, אומייגאד. איך בינתיים? ממש כיף. נכון, זה קצת מלחיץ, אבל זה מאוד מרגש. כן, בהתחלה זה מלחיץ. נכון. כי פתאום כזה את על הבמה, ויש מלא אנשים, ואת כזה, אוקיי, מה לומר? שכחתי מה להגיד. אני רגילה לשיר על הבמה. כן, אבל זה זורם. קבלו את עריכת הזו! שלום! מה קורה? למה התחפשתי? לג'וקר! לג'וקר, יפה! תורידו אצבע עם בוגים זה החג האהוב עליכם. צילמתי לפני 10 שנים סרטונים לערוץ הראשי. הייתי ילדה מאוד חנונית, אני עד היום מחשיבה את עצמי.
והיו מתבריינים אליי המון בבית ספר. לא היו לי כל כך הרבה חברים. היה לי מאוד קשה מבחינה חברתית. ומאוד אהבתי לצלם ולערוך, וראיתי בנות בחול שהן בעלות סרטונים. ואמרתי, יאללה, זה מגניב, כאילו, בוא נעשה את זה. זה היה המקום שלי להביע את עצמי. הרגשתי שסוף סוף מישהו בחיים שלי מקשיב לי, ושיש לי קול. והיום כאילו יש לי חברים מדהימים, וגם מהרשת וגם לא. The next day. בוקר של פסטיבל, יום 2, יום חדש, תחפושת חדשה. השעה עכשיו איזה 7:30 בבוקר, אני אוהבת להקדים. צריך להיות בכלל רק ב8:15 כאן, למי אכפת? אני אוהבת ככה להיות ברגוע שלי, להגיע בזמן, לנוח, לנשנש. ככה להקל לפני כל הטירוף. כמו שאתם רואים, אני וונסדיי. תגידו לי אם ראיתם וונסדיי, אני מה זה אהבתי את הסדרה. יש לי הרגשה שמלא אנשים התחפשו לוונסדיי בפורים הזה, כי זאת הייתה באמת דמות מה זה פופולרית. ואפרופו, תגידו לי למה התחפשתם בפורים. אז אני שוב הגעתי ליד, ויאללה, בוא ניכנס. וואי, זה מה זה מוזר לראות הכל רגוע. עוד מעט תהיה כאן בלגן מטורף. יאללה, הגעתי למאחורי הקלעים. שוב אנחנו לבד. יאללה, אני עושה את הטיקטוק המפורסם של וונסדיי. בטוח אתם מכירים אותו. וואי, בטח יצא לי, מה זה גרוע? זה כל כך לא דומה. אתם יכולים לראות את התוצאה בשורטס, אני אעלה את זה לשם וגם לטיקטוק. עכשיו כשאני חושבת על זה, אני לא קניתי אף תחפושת שלי. התחפושת הקודמת לקחתי מחברה. התחפושת הזאת זה ליטרלי בגדים שיש לי בבית, שפשוט שילבתי את כולם ביחד. וואלה, לא הוצאתי שקל. אני אוהבת ככה. זה חסכוני, זה יותר קל. כזה תחפושת לדקה 90, בום, לוקחים בגדים שיש בארון, יוצרים איזושהי דמות. ותכלס, זאת התחפושת הכי קלה שאי פעם יצא לי ליצור. וואי, ואנשים ברכבת הסתכלו עליי גם אתמול וגם היום. יום, מה זה מוזר? הם כאילו דפקו בי מבטים, מה היא עושה? אבל זה פורים היום. אף אחד לא היה מחופש, אני הרגשתי מה זה שונה באותו רגע. אגב, פה יש לנו כאן את כל הליינאפ של הבמות, ורשום לנו כאן על כל סבב, איפה כל אחד צריך להיות, הנה במת היוטיוברים, מי צריך להיות, איזה סאונד צריך לסדר לנו. אגב, זה האיפור שלי, עשיתי כזה שחור, אפל, וצמות יצא לי בסדר. קבלו את לואיג'י וסינדרלה! איזה מהמם זה. אני מרגישה כאילו עכשיו אנחנו בדיסני, והיא כאילו הנסיכה הזאת שעושה שלום ילדים. שזה מנופפת עם השרבית ויש נצנצים. כן, בדיוק, ממש. ואת עם המשחק הזה, שכזה... אני כופת. כן. אני חוסכת מטבעות. ואני אפלה, אני כזה... כן, ועכשיו נפל לנו הסימון, שהיום יום רביעי, ווונסדיי זה יום רביעי באנגלית. השאלה אם תכננת את זה או לא. לא, לא. זה ממש כאילו, את אמרת, היום יום רביעי, ואני כזה, רגע. אני אגיד גם פה שאני גם רציתי להיות וונסדיי, ואם מיכל הייתה אומרת לי, אני הייתי גם מתחפשת, ואז היינו יכולות להיות סינדרלה שמחה ומאושרת ושתי וונסדיי כאלה. ואני אגיד שחשבתי על זה בדקה ה-90, ולא באמת ידעתי מה אני רוצה מעצמי. ואני אגיד שאני קניתי את התחפושת הזאת אתמול ב-8 בערב. אמרתי להם שתתחפשי לכוכב. כן, לא הצלחתי למצוא דברים של כוכב, אוקיי? נכון. כן, כי זה תחפושת מוכנה. אתמול קנית? כן, אמרתי לך שנסעתי אתמול לברוריה. נכון, זה מלא כסף, מלא כסף. וואו, יפה. רגע, מאיפה זה? זה משנה שעברה, אז אני לא בטוחה. מהמם, זה משיעין. בחרתי את זה ולא את מריו, כי יפה לי ירוק. האמת שמהמם לך, וואי, ממש. גם בחרתי את זה כי זה תכנת, אתן יודעת, כן? וואי, עכשיו נפל לי אסימון. כן. אנחנו עכשיו בדרך יום שני! החלק הראשון של היום השני. זה יפה לך ממש. זה יפה לך ממש. קבלו אותה מיכל מצוב וונסדיי. תראו מי איתי כאן! תגידו שלום לאורן
וליוליה. מיכל היא מהממת, תירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון ותעשו לייק. תודה. ואני אוהבת לכם מאוד. יש לו גם ערוץ. כן, יש לי גם ערוץ ביוטיוב. אני מכורה לוולוגים שלו, אמרתי לך את זה כבר. ואת מהממת, את צופה בסרטונים, נכון? כן. איזה כיף, תודה רבה. והוא עכשיו יעלה לבמה. כן, אני עולה לבמה גם. שנראיין אותך. כן! יהיה כיף. תכלס, הסיפור שלי ושלך די דומה. הוא עבר חרם, אני עברתי בריונות, וזה ממש כיף לראות איך צמחת מאז. נכון, את יודעת שיכלו לי למות, יכלו לי שאני לא אחיה, יכלו לי כל מיני דברים. תקשיבי, בסופו של דבר אני הצלחתי, אני לא מאמין שזה מכלום, ותאמינו בחלומות שלכם, תאמינו בעצמכם. איזה נסיך. אתם תצליחו. ואל תשכחו גם לרשום למיכל שהיא מלכה, כי היא פשוט מלכה. אה, די, תמשיך סתם. תודה. יש לנו כאן את רוני. רוני, שגם קוראים לי דילן. עכשיו שהסדרה כבר עלתה לאוויר וכולם עשו בינג'ה של שתי עונות, איך זה מרגיש? וואו, אני בעננים. באמת? אני לא יודע איך להקל את זה עדיין, כן, אני עוד לא הקלתי שזה באוויר, ופתאום כולם, גם היה כמה ילדים שקראו לי רוני, באמיתי כאילו, הם לא יודעו שקראו לי דילן. אה, וואלה. יו, אומייגאד, זה רוני. ואנשים מפרגנים לך בבית ספר? כן. אה, מגניב, יפה. כן, ממש מגניב בבית ספר. ואתה רוצה לעשות עוד דברים כאלה? ברור. כן. ברור, חד משמעית. זה התפקיד הראשון. תפקיד ראשי ראשון, כן. מדהים. יאללה, אני מאחלת לך עוד. היידה. עכשיו אנחנו בסבב האחרון לפסטיבל. אנחנו פעם אחרונה נפגוש אתכם, ואנחנו ממש ממש מתרגשים לראות אתכם, ואורן פה יצטרף אלינו בהפתעה, והולך להיות הכי כיף בעולם. איך זה מרגיש? זה הסוף. אם בדיוק סלעתי ולא שמעתי, אמרתי שאני מרגישה שהתחרשתי ביומיים האחרונים. וואי. אני כל הזמן צועקת, כי המוזיקה ממש חזקה. ממש. אז איך זה מרגיש? זה עצוב לסיים. בא לי עוד כאלה. כן. עוד הרבה כאלה. לא מיצינו. לא מיצינו. זה היה מאוד קצר. בפורים זה חד קצר. יאללה, שנה הבאה. רגע, יש לי גם את מסע. בוא בחופש. בחופש. מה מוצא? היד של וונסדיי. אומייגאד, מגניב. אוקיי, אתם מוכנים לזה? אמת או שקר? הדבר הראשון זה שפעם דוחקתי פרק בסדרה מצוירת, או הדבר השני זה שאימא שלי שיחקה פעם בפרק בטלנובלה שקראו לה האלופה. תרימו יד מי שחושב שהראשון אמת. מי שחושב שהשני אמת, שירים יד. שיתפתי על זה בערוץ, מי שראה את הבלוג, שדיברתי על כל התגובות הרעות שאני מקבלת בתקופה האחרונה. באמת מגיבים לי על הגוף שלי ועל זה שעליתי המון במשקל בשנים האחרונות. יש פעמים שאני מתייחסת לזה ויש פעמים שזה עדיין עושה לי קצת אאוץ', למה אתם מגיבים על משהו שאתם לא צריכים להגיב. כי אתם לא תבואו עכשיו לבן אדם ותגידו לו, כאילו, תסתכל על עצמך, מה, תשנה מה, כאילו, לא. אני לאט לאט לומדת, ולאט לאט נראה לי גם מפתחים אור של פיל. אז אתם רוצים עכשיו שאני אצטלם איתכם? שתיהן עם המלט שלי! של זה קרינג' ואל תשכחו לחייך! איזה חמודות, תודה רבה! הנה רונה, המהממת שלא יכלה להגיע והיא צופה כל כך הרבה שנים, וגם שיוש! גם אני צופה הרבה שנים. כיף שאתם כאן, ושהם מפרגנים לי כל כך הרבה שנים, זה מה זה לא מובן מאליו, אני אוהבת אתכם בטירוף. Later. אוקיי, חזרתי הביתה, כבר הורדתי את התחפושת, כמו שאתם רואים. אגב, העליתי לטיק טוק שאני מחופשת לוונסדיי, ואני לא ידעתי שיש חוק כזה שאסור להתחפש אליה. לא שאכפת לי, כן? אבל לא הבנתי למה פתאום מלא אנשים יוצאים עליי, שהתאכזבו ממני, שהתחפשתי אליה. ואז כאילו שאלתי מה רע בזה, ואמרו לי שזה פשוט חרוש בטירוף, שכולם היו בטוחים שכל העולם מתחפש לזה בפורים. בסוף לא כל כך הרבה אנשים התחפשו לזה, אולי כי הם פחדו שמלא התחפשו לזה, אז זה כזה תחפושת לא מקורית, אבל אנשים כאילו הפכו את זה לאיזה סוג של דרמה בטיק טוק. אותי זה הצחיק, פשוט היה לי מטורף שפתאום אני רואה מלא תגובות שאנשים כאילו ממש התאכזבו ממני. ברו התחפשה לוונסדיי, איזה תחפושת עלובה, למה התחפשת לזה, את כזאת מושפעת, זה כזה חרוש. אוקיי, בסדר. זה כן שישע אותי קצת. אני מאמינה שכל אחד
צריך לעשות מה שבא לו. אני גם תמיד אומרת את זה, תלבשו מה שבא לכם, שאף אחד לא יקבע לכם מה ללבוש, למה להתחפש, זה הגוף שלכם, זה החיים שלכם. אז אולי אני מושפעת שהתחפשתי אליה, אבל אני באמת אוהבת את הדמות. עזבו את זה שבכלל Wednesday הייתה עוד ממשפחת אדמס בשנות ה-90, מי שראה את הסרטים יודע על מה אני מדברת. וכן, נכון שהסדרה עכשיו מאוד טרנדית, אבל לא יודעת, לא הייתה לי תחפושת אחרת. הייתי צריכה לשלוף בגדים שיש לי בארון, זה מה שמצאתי. ודי, למה אני מביאה כל הזמן דין וחשבון? נמאס לי. אני חייבת להפסיק עם זה. אני כל הזמן מתרצת תירוצים, כאילו אני צריכה להפסיק לפחד ממה שאנשים יגידו. אני צריכה לעמוד מאחורי דברים שאני עושה ולהגיד כן, זה מה שעשיתי ותמודדו. אולי כי אני מפחדת כזה לפגוע במישהו, או אני מפחדת כשתוקפים אותי, זה מבהיל אותי לפעמים. בכל מקרה, מה שחשוב זה שאני אהבתי את התחפושת. מודה שהתחפושת הכי אהובה עליי מכל הזמנים זה של הג'וקר. זה הצחיק אותי איך אפילו חברים שלי לא זיהו אותי לרמה כזאת. אפילו הצופים שלי, יש כאלה שכן זיהו, שאני כזה, Oh my God, יפה. ויש כאלה שכזה, מי זאת? כאילו, למה היא עושה לי היי? אז זה היה מצחיק. אגב, האירוע ממש הזכיר לי את הפלייקון. אני אמרתי, וואו, איזה נוסטלגיה, חזרנו לעבר, לימים הטובים. זה ממש היה פלייקון רק בשם אחר, for you. ומה זה נהניתי? וואו, באמת. אני ממש מעריכה את כל מי שבא לדבר איתי ולהצטלם, והדברים המדהימים שאמרתם לי, אימאלה, אתם מילאתם לי את הלב. היו כאלה שממש דיברו איתי על הוולוגים שדיברתי על כישלון עצמי ובריונות והעלייה שלי במשקל ועל לאבד אנשים שהיו יקרים לך. זה היה ממש מרגש לראות כמה מזדהים איתי, וזה שאמרתם לי שעזרתי לכם ברגעים האלה, זה מבחינתי זה באמת שווה הכל. אני מקווה שיהיו עוד דברים כאלה ושיזמינו אותי. מה שהדהים אותי זה שלא רק ילדים הגיעו אליי, זה גם נוער והורים, הוא קהל בוגר שלראות שממש מכל הגילאים אנשים צופים, ומבחינתי זה מדהים. בקיצור, זאת הייתה חוויה באמת מטורפת. אני התגעגעתי אליכם, הרבה זמן שלא עשיתי משהו כזה גדול, ובבלוג הבא אני אפתח את המתנות והברכות. אני עכשיו הולכת לנוח. אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביוש. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I'ma be fine, need time, and I'll soon be with it.